אוקיי, המטרה לדבר על לוגיקה, אנחנו נדבר על עץ מבנה בצורה אינטואיטיבית. עץ מבנה, המטרה היא לקחת מחוזת ולפרק אותה לתת מחוזות, עד שמגיעים בפירוק הזה לעלים. אם העלים האלה הם אכן פסוקים אלמנטריים, המסקנה היא שהמחוזת ממנה יצאנו היא אכן פסוק. כלומר, עץ מבנה משמש גם להוכיח שמחוזת היא כן או לא פסוק, אם לא הצלחנו להגיע לפסוקים בעלים. המשמעות היא שהמחוזת היא לא פסוק. למשל, בוא ניקח P ייחוד Q אז T, ונעשה לו עץ מבנה. נוכיח שהוא פסוק. אז מה עושים? כל פעם לוקחים את הקשר המרכזי. הקשר המרכזי זה הקשר שמימינו משמאלו מספר הסוגרים הימניים והשמאליים אותו דבר, אחרי שמורידים את הסוגרים החיצוניים. למשל, תסתכלו על הייחוד. אם מורידים את הסוגרים החיצוניים, מספר הסוגרים מימינו השמאליים והימניים הוא שווה, ומספר הסוגרים משמאלו, הימנים והשמאלים, שווה. כן, הסברתי טוב מה זה קשר מרכזי, שמימינו, אם לא אמרתי את זה נכון, בוא נגיד את זה שוב, שמימינו יש איזון במספר הסוגרים הימנים והשמאליים, ומשמאלו יש איזון במספר הסוגרים הימנים והשמאליים, אחרי שהורדנו את הסוגרים החיצוניים. אוקיי, עכשיו אני מקווה שזה היה מספיק מסבר ברור. אוקיי, אז אנחנו מתחילים, והקשר המרכזי הראשון הוא הקשר הזה, תורידו את הסוגרים החיצוניים, ותראו שזה מתקיים. אז מפרקים את זה, P משמאל, ומה שמימין לקשר המרכזי, שזה Q, T, מגיע לכאן. יפה. זה, שימו לב, אלמנטרי, פסוק אלמנטרי, ולכן הוא עלה. אנחנו משכים את הצד הזה, שוב, מורידים את הסוגרים החיצוניים, הנה קשר מרכזי, אפשר לפרק את זה ל-Q, ול-T. עכשיו שימו לב שאלה פסוקים אלמנטריים, והנה הגענו עץ שלנו, עץ המבנה שלנו, והגענו לפסוקים אלמנטריים בעלים. מכיוון שכולם פסוקים אלמנטריים חוקיים, אז אנחנו יכולים לומר שאכן המחוזת ממנה יצאנו היא אכן פסוק. דרך אגב, בעץ מבנה אפשר לדבר על מה שנקרא דרגה של העץ ועומק של העץ. העומק מתחיל מ-0, זה הרמה הזאת, 1, הזאת, 2, זה. הדרגה, דבר דומה, רק בכיוון ההפוך. מתחילים מעלים, שימו לב שלוקחים את התהליך הארוך ביותר בעץ, אנחנו לא מתחילים מזה, אנחנו מתחילים מהדבר העמוק ביותר שאליו הגענו, זה 0, 1 ו-2, ואז אפשר לדבר עומק, נגיד, דרגה 2, עומק 0, זה הדבר הזה, דרגה 2, דרגה 0, עומק 2, אז זה. אוקיי, זה העומק והדרגה של עץ המבנה. אוקיי, הצלחנו לעשות עץ מבנה, העלים הם פסוקים תקינים, לכן המחוז ממנה יצאנו היא פסוק. אם היינו לוקחים נגיד P, T, אז Q, אז זה לא היה עובד, מכיוון שתחפשו קשר מרכזי, אין קשר מרכזי, אי אפשר להמשיך, אי אפשר לייצר עץ מבנה חוקי, הגענו למה שאי אפשר לפרק אותו, מן הסתם הוא לא פסוק אלמנטרי, נתקענו. גם אם אנחנו עושים משהו מינוס P, כאילו לא P, ייחוד Q אז T, טוב, בעצם אני דוגמה טובה האמת למשהו שהוא לא זה, אתם תצטרכו לסתכל על דוגמאות. עוד משהו, כשעושים שלילה בעץ מבנה, פייחותי למשל, אז השלילה היא קשר מרכזי, כלומר השלב הבא יהיה פשוט להוריד את השלילה. זה יהיה פשוט פייחותי, ואז ממשיכים רגיל. פה ופה, מורידים את זה לפי, ופה יהיה T, ויופי, הגענו לפסוקים בעלים, ויופי טופי. בוא נראה אם אני אוכל למצוא דוגמה שמראה עץ לא חוקי, למרות שדווקא זה אמור להיות די כאן, P אז Q, טוב, פה גם אנחנו תקועים, אין לנו קשר מרכזי בכלל, אז אני לא יכול להמשיך את העץ המבנה, ובטח לא להגיע לעלים שהם פסוקים חוקיים, זה יהיה העלה שלי, אני תקוע. יודעים מה? הנה, תראו משהו, P, Q, ייחוד T, אז כביכול אני יכול למצוא קשר מרכזי, תורידו את זה, תורידו את זה, זה יהיה הקשר המרכזי, אז יש לי פה P, Q, וזה יהיה T, והנה לכם זה עלה, זה לא יכול להגיע למשהו חוקי, זה לא עלה שהוא פסוק חוקי, נתקענו, אין עץ מבנה, אין עץ מבנה, אז המחוזת הזאת היא לא פסוק. אוקיי, אז ראיתם פה כל מיני דוגמאות לעץ מבנה, איך הוא עוזר לנו להוכיח שמחוזת היא פסוק, עומק, דרגה, איך אנחנו מפרקים,
מה זה הקשר המרכזי, איך בודקים אותו. תודה רבה לכם. אם טעיתי במשהו, אז סליחה. אם יש תיקונים מאוד תוספות, אפשר לכתוב. תודה רבה לכם, וזה הכל.